Pijama, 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 pijama. שלום ילדים וילדות, אנחנו ירדן ודידי. הימים עכשיו הם ימים לא רגילים, ובימים כאלה סיפורים יכולים לשמח, לרגש, אפילו להצחיק. אספנו בשבילכם סיפורים שאנחנו אוהבים מספריית פיג'אמה, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו. מוכנים? מתחילים! שירים מתוך מעשה בחתוליים ושאר החיות של עין הלל. צעירה אלונה פרנקל בהוצאת קטרלי. בולבול, למה ככה? בולבול, תגיד לי למה השכם השכם עם שחר, אתה אך מתעורר, מיד, עוד טרם שמש לה זורחת, אתה מיד בשיר פוצח ומזמר. בולבול, תגיד לי למה. ככה, כי שמח לי כל ככה, שהשמש עוד מעט זורחת. בולבול, תגיד לי למה בצהריים, כשהשמש מזמן מזמן זורחת, אתה פתאום קופץ על הגדר, מוחק כנפיים ומזמר. בולבול, תגיד לי למה. ככה, כי שמח לי כל ככה, שהשמש מסביב זורחת. בולבול, תגיד לי למה בארבעים שמש עוד מעט שוקעת, אתה לענף יושב ומחבר שוב מנגינה, ממש ללב נוגעת ומזמר. בולבול, תגיד לי למה. ככה, כי חבל, חבל כל ככה, שהשמש עוד מעט בורחת. ואתה, אמור לי אחה, למה כל היום שואל? אני, פשוט, כי גם אצלי זה ככה. הדוכיפת. ביום השבת פגשתי דוכיפת, ושאלתי, מה שלומך? מה שלומך דוכיפת? לא אכפת, לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ומה השעה? אולי את יודעת? לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ולאן פנייך? ומניין בת? לא אכפת, לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ומה נשמע בבית? כולם ביחד וכל אחד לבד? לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ומדוע עיני חובשת מגבעת? לא אכפת, לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ומה תעשי? ואיך תבלי במוצאי שבת? לא אכפת, אמרה הדוכיפת. מה את יותר אוהבת? סלט או שוקולד? לא אכפת, לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ואיפה נולולו? בסין או בצרפת? לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ואם השמש תזרח בלילה, מתי התרנגול יצעק? לא אכפת, לא אכפת, אמרה הדוכיפת. ואם העולם יתהפך, שמיים יפלו למטה והארץ על הגג? לא אכפת, אמרה הדוכיפת. אז מה בסופו של דבר אכפת לך ואכפת? אני לעצמי. אני הדוכיפת, מאוד מאוד אכפת, אמרה הדוכיפת. וכמו שאמרה, פרחה בבת אחת. ולמה? כי חתול רעב מאוד הציץ במין הצד. השועל והחסידה. פגש השועל בחסידה, ושאל אם אפשר לשאול חידה. בטח, השיבה החסידה. סך השועל, תודה, ושאל, נחשי מי הכי, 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 זריז, פיקח, מרחק.
ממולח ומפולפל. איזו שאלה, הרי זה השואל. נפלא, אמר השואל. אולי עוד חידה? למה לא? אמרה החסידה. סך השואל, תודה. ושאל. נחשי, נחשי, על מה חושב השואל? כן, שואל. נורא רעב הפוגש חסידה שמנה. על חתונה. טיפשה, לא ניחשת. על שושנה. טיפשה, לא ניחשת. טוב, אמרה החסידה, עכשיו בטח אנחש, אך בתנאי שתעצום עיניך ותספור עד שש. בסדר. עצם השועל עיניו וספר עד שש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אך אוי ואבוי, כאשר פקחה נאלץ בעצמו לנחש את החידה. לאן נעלמה החסידה? וכל כך למה? כי זו בינתיים עפה ופרחה לה, וצחוק גדול צחקה לה, על אותו שועל טיפש, שנשאר לספור עד שש. פגש השועל בחסידה, השועל בחסידה, פגש השועל בחסידה. הנמלה. מי? הנמלה. הנמלה הצטננה. השתעלה, ולא יכלה האומללה לשיר עם כל המקהלה. מה עשתה הנמלה? ביצה קלה אכול אכלה, וחוס חלב חמשתתה. מיד רווח לה לנמלה, כי שוב יכלה בצהולה לשיר עם כל המקהלה. פיג'מה, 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 פיג'מה.